Yeah. אז בשביל שאנחנו נדבר על הבריאות הוליסטית, אנחנו נדבר מה זה בריאות בכלל. ואנחנו נלך להגדרה של הארגון עולמי לבריאות, כי הוא עדיין אוטוריטה בתחומים שלנו, אני רק אכבה את המיקרופונים <ח> לכל <ח> המשתתפים. <ח> כן, <ח> שנייה, רגע שלא יפריע לנו. Assunto, הקלטה, הקלטה חסר. דוקטור מיכאל, רגע דקה. כן, אני פשוט רוצה לסגור לשיחות. מישהו כתב לי שלא. זהו, בסדר גמור, אני לחצתי עכשיו. כן. מצוין. אז אנחנו... הקלטה, הקלטה אבל חסר. למה יש? Uh... מי זה מדבר שם? בואי נראה. אוקיי, okay. אז אנחנו נדבר על הבריאות בכלל. מהי הבריאות? הבריאות, ההגדרה מקובלת לפי ארגון עולמי לבריאות, למונח הבריאות, זה אשר הנוסחה, בעצם נוסחה על ידי ארגון הבריאות העולמי, World Health Organization. בעוד בשנת 1946 ההגדרה הייתה כזאת, הבריאות היא מצב של רווחה גופנית, נפשית וחברתית מושלמת ולא רק היעדר המחלות. וזה ממש ממש חשוב לדעת כי אנשים שאומרים שאין לי שום מחלה אני בריא, זה עדיין לא אומר שבן אדם בריא מכיוון שיכול להיות שהוא עדיין לא מרגיש את הרווחה הנפשית, חברתית או מושלמת. ובשנים האחרונות ההגדרה הזאת היא שונתה קצת, ועכשיו היא מכילה גם יכולת לנהל חיים פוריים מבחינה חברתית וכלכלית. וזה ממש חשוב. זה ממש חשוב. זאת אומרת שהבן אדם, בשביל להרגיש את עצמו בריא, הוא צריך להיות בתחושה שיש לו חיים פוריים מבחינה חברתית וכלכלית. הוא מקושר לאנשים, הוא עושה איזה שהם פעילויות, הוא מרוויח מזה כסף, הוא מתפרנס. גם ההתנדבות זה גם פעילות חברתית שגם מספקת את התחושה המאוד מאוד טובה לאנשים, והרבה אנשים בתקופה הזאת הם בעצם הולכים ומתנדבים ועוזרים לאנשים שיש להם צורך בזה. ואנחנו נלך הלאה, אז אני אתן מילה לבת שבע, מי אנחנו? בת שבע, המיקרופון שלך. כן, אז אני אחזור לראות את ה... אוקיי, אז ברוכים הבאים לכאן. אני אתחיל ככה, מאיפה התחלנו? אז העולם של כולנו קצת התהפך בחודשים האחרונים. ובדצמבר 24 החלטנו שמתוך ה... שחלק מההתנדבות שלנו תהיה פשוט להעביר קורסים והרצאות, והתחלנו בנושא שנראה מאוד מאוד רלוונטי אז, אני חושבת שרלוונטי עד היום, של קורס אירומותרפיה רגשית ללא עלות. ופשוט דוקטור מיכאל בעיקר, ואחר כך אני נכנסתי יותר לזה, פשוט העברנו כאן הדרכות, חלקן עומדות בפני עצמם, זה קורס שלם, אתם מוזמנים ויכולים דרך הדף נחיתה שנרשמתם, ובכלל אני אתייחס בסוף לעוד כמה דברים, אתם יכולים להתחבר גם אתם לזה. וקיבלנו משובים מאוד חיוביים ומאוד מפרגנים, וביקשו מאיתנו עוד מידע של נושא של בכלל חשיפה לבריאות הוליסטית, כי אנחנו דיברנו הרבה על קטע של שמנים אתרים, אבל לא רק, השמנים היתרים, אמנם הסתכלנו על זה מצורה רגשית, אבל יש לזה הרבה במובן הפיזי, ו... ולא צריך לק... וברור שגם גוף ונפש מחובר פה, והרבה, ויש כאן הרבה דברים. אז אני מאוד אשמח שתראו את ההרצאה באמת עד הסוף, כי נתחיל מדברים כלליים, אבל לפני כן אני אציג ככה את מי, מי הדוברים. הרבה פה מהקורס, אבל בכל זאת לטובת החדשים שככה... כי פשוט החלטנו הפעם, מעבר לקהל הרגיל שלנו, להוסיף, להוס, להעביר את זה לעוד קהל נוסף, וככה פחות מכירים אותנו. אז דוקטור מיכאל קונסטנטינובסקי הוא רופא נורולוג בהכשרתו, והוא נכנס לנושא של רפואה משלימה, הרבה נושא של רפואה סינית, רפואת ספורט, צמחי מרפא, ואם הצמחי מרפא מגיע הנושא של ארומותרפיה של יותר מ-25 שנה, הוא מלווה את הנבחרת האולימפית של ישראל בהתעמלות אומנותית. זה הרצאות בפני עצמם, מה הוא עושה איתם ואיך הן מגיעות להישגים, לה, וזה פשוט מדהים. אני באתי מעולם קצת שונה. אני מהנדסת, אני מעל 20 שנה בתחומים של מחקר ופיתוח, ואני יזמית ומנטורית. ו, ונכנסתי לעולם הזה עם איזשהו אתגר, אבל לא כאן המקום עכשיו לספר על זה, ואני בתחום של האירומותרפיה מעל שש שנים. ואני חושבת שאני משלימה את דוקטור מיכאל במובן שדוקטור מיכאל מביא את הקטע של המדע, את האיך, את כל, את כל הקטע של איך הוא משתמש בזה, ואני משלימה אותו בהסתכלות המסוימת, שבעצם אני התחלתי להשתמש בזה לעצמי, ואתם תראו אפילו דברים פשוטים כמו איך להשתמש בזה למערכת החיסון. אבל יותר ויותר זה עובד, ויותר ויותר אני נהנית לשתף, והעולם שלי השתנה כתוצאה מזה. ובאמת, מה שאני מנסה לעשות כאן זה בעצם לשתף אתכם בחוויות, ולבוא בעצם עם איזושהי השלמה שלאו דווקא חייבים להיות מטפלים בשביל לדעת להשתמש בשמנים מטרים, כי, כי יש הרבה שמדברים על ארומותרפיה, וזה באמת גם מקצוע, חלק מהנטרופתיה ודברים כאלה, אבל גם אפשר לבוא עם דברים יותר, אחרים. תראו כאן בהמשך ובוובינרים האחרים שאנחנו מתכננים לתת כדי שתראו את הנושא. ואני מעודדת אתכם גם לחכות לסוף כי יש לנו ככה כמה הפתעות שהיינו רוצים לחלוק איתכם ואיך אפשר להתחבר איתנו הלאה אם תאהבו את כל זה. אז זהו, מיכאל, שלך. אוקיי, תודה בת שבע. אנחנו ממשיכים בתהליך שלנו, אנחנו נתחיל ממערכת החיסון. ישר קופצים לתוך המים עמוקים כדי להבין איך מערכת החיסון עובדת ומאוד חשוב לנו באמת להבין איזה מנגנון הפעולה יש לנו פה. החסינות של אדם היא מצב של חסינות מפני אורגניזמים וחומרים זיהומיים שונים ובאופן כללי או כל אלה שזרים לקוד הגנטי של אדם זאת אומרת כל משהו או מישהו או חומר מסוים יכולים בעצם לפגוע לקוד הגנטי של בן אדם, כל חומר שהוא זר לקוד הגנטי, אנחנו מפעילים, הגוף שלנו מפעיל חסינות כדי להגן על עצמו, כדי לגדול, להתפתח ושאנחנו נרגיש יותר טוב. מערכת החיסון מייצרת לימפוציטים. לימפוציטים זה תאי הדם הלבנים, מקרופאגים זה תאים מיוחדים שבעצם הם בולעים את כל החומרים זרים שנכנסים כמו חיידקים, כמו וירוסים, ומולקולות מעורבות בהפעלת התגובה החיסונית. התגובה החיסונית של בן אדם זה תגובה הגנתית שמגינה על בן אדם. מבחינה, מבחינים בין החסינות מולדת וחסינות נרחש, נרחשת. זאת אומרת שבן אדם יכול להגיע לעולם שהוא קיבל את החסינות מפני מחלות מאימא ואבא. הם הניקו לו את זה בתוך התהליך של העיבור, תהליך של הריון ותהליך של הלידה, אז תינוק מגיע לעולם הזה כבר עם החסינות שהוא קיבל את זה בירושה, כמו שאומרים, תורשתית. וחסינות מולדת היא בעצם, היא גם מיד מגיבה על הפתוגנים שנכנסים לתוך הגוף. חסינות נרכשת, מתרחשת לאחר החיסון, מתן חיסון, סרום, כל מיני סוגים, או לאחר מחלה, או גם לאחר הדבקה ללא תסמינים. זאת אומרת, המערכת החיסון היא מגיבה על כל תרחיש שמתרחש אצלנו מבחינת המחלה. או בעצם הדבקה ללא סימפטומים, ומפתחת בתוך הגוף מערכות שמתחילים להגן על הגוף. אנחנו רוצים לדבר על המבנה, מבנה של מערכת החיסון. אז מערכת החיסון היא מערכת של איברים ורקמות המגינים על הגוף מפני גורמים זרים. כמו שאמרתי, הפתגמים, גופים זרים, חומרים רעילים, ותאים מנוונים של הגוף עצמו, זאת אומרת שהגוף בעצם מפתח איזשהו תא, שהתא הזה הוא מזיק לגוף, המערכת החיסון היא מגינה על הגוף ומתחילה בעצם לחסל אותם תאים. זה ממש חשוב לדעת, למשל, אם אנחנו, פה מדובר על התאים סרטניים. המערכת החיסון יש לה יכולת לזהות התפתחות של תאים סרטניים בגוף, ומכיוון שהיא כבר יודעת, היא למדה שהם מזיקים לגוף ועלולים לגרום למחלה ולמחלות שמאיימות על החיים, אז מערכת החיסון בעצם היא מחסלת אותם תאים. ומתי בכל זאת מתפתחות מחלות אונקולוגיות? ברגע שמערכת החיסון היא מפספסת את ההתפתחות של תאים סרטניים. וזה נגרם על ידי סיבות רבות, אחת מהסיבות זה סטרס מאוד גדול שבן אדם עובר בחיים והגוף לא מסוגל המערכת העצבים המרכזית ומערכות אחרות לא מסוגלות להתמודד עם רמת הסטרס, רמת המתח, וכמובן מערכת החיסון גם מגיבה באותה צורה ומפספסת התרבות של תאים סרטניים בגוף. מה הם האיברים בעצם? זה uh, מחי העצם. זה בלוטת הטימוס, בלוטת הטימוס זה אחד מהאיברים מאוד מאוד חשובים לפיתוח תגובה חיסונית, בלוטת הטימוס היא מאוד גדולה אצל תינוק שהוא נולד, עם הגיל היא מתחילה להצטמק וגם הפעילות שלה נחלשת, ואז אנחנו עם הגיל גם עלולים uh, בעצם לאבד את היכולת של הפעילות של בלוטת הטימוס להגנה מפני האיומים חיצוניים ופנימיים. הטחול uh, חול זה uh, בעצם איבר שהוא אחראי על המערכת יצירת הדם וגם על מערכת החיסון. בלוטות הלימפה שנמצאות אצלנו בכל מיני מקומות, אחד מהמקומות מאוד מאוד uh, חשובים זה בתי שכי, ששם נמצאת uh, בעצם הצטברות מאוד גדולה של בלוטות הלימפה. Uh, תלאי פר של המעי, שזה בעצם נמצאים, הם נמצאים, האזורים האלה נמצאים מתחת לקליפה של המעיים. דרך אגב, בשנות ה-90, פיתחו שהמוח השני שלנו נמצא בתוך האזור הזה, מתחת לקליפת המעי, ואז כשאנחנו אומרים לעצמנו, יש לנו פרפרים בבטן ויש לנו תחושת בטן, זה אומר שהאזור הזה, בעצם הטלאי הפער של המעי וגם תאי העצבים של מערכת העצבים שנמצאים שם, הם יוצרים את המוח של ה... בטן של המוח של המעיים, שהוא מאוד יעיל דרך אגב ועוזר לנו הרבה בחיים. שקדים, זה באזור הגרון, okay? ותוספתן, זה בעצם שיש דלקת בתוספתן ועושים ניתוח ב... להסיר את האזור הזה משם, באזור המעי. זה גם עלול קצת להוריד מאיתנו את היכולת של ה... תגובה חיסונית לא... לאיומים שאנחנו מקבלים בחיים. אז כפי שאתם רואים, זו מערכת מאוד מאוד מורכבת, ויש אינטראקציה uh, מאוד מדויקת בין כל האיברים ורקמות, שאחראים על המערכת החיסון. גם את השקדים, גם את בלוטת הטימוס, גם בלוטות הלימפה, גם כבד, שהוא גם uh, איבר שהוא uh, בעצם עושה uh, uh, שליטה ואיזון של כל שאר המערכות. ומאוד חשוב לשמור על המערכת הזאת, היא גם מאוד עדינה, היא מושפעת מהמון המון סיבות, וגם לפעמים היא יותר מדי חזקה, שהיא מפתחת, כשיש תקלות במערכת החיסון, אז היא יוצרת מחלות אוטואימוניות, כשגוף תוקף את עצמו. אחת מהדוגמאות של המחלות כאלה זה פיברומיאלגיה, זו מחלה מאוד מאוד נפוצה. בזמן האחרון יותר ויותר, יותר נשים סובלות מהמחלה הזאת, זה בעצם כשמערכת החיסון יוצאת מהאיזון ומתחילה לתקוף את מערכת התנועה במיוחד, את השרירים, גידים, רצועות, מפרקים, וזה גם קשור למערכת העצבים המרכזית, והטיפול הוא טיפול משולב למחלות האלה, כי אנחנו צריכים לעבוד מכל הכיוונים. אז בעצם מערכת החיסון מגינה על הגוף מפני גורמים זרים, כמו שאמרתי, מסוכנים, האלמנטים כאלה הם כוללים מיקרוארגניזם, חיידקים, נגיפים, פטריות, טיפילים כגון תולעים, תאים אמירים כמו שאני אמרתי, איברים ורקמות מושתלים, זאת אומרת שברגע שבן אדם עבר ניתוח להשתלת האיבר, אז תמיד יש סכנה שהמערכת החיסון תתחיל לתקוף את האיבר חדש שמושתל בתוך הגוף ואז עקב זה נותנים תרופות מסוימות שעוזרות להוריד את הפעילות יתר של מערכת החיסון בתקופת התהליך של ההשתלה ואחרי הניתוח עצמו כדי לתת לגוף יכולת לקלוט את האיבר החדש. האנטיגנים הם כל החומרים המוכרים על ידי מערכת החיסון ולכן יכולים לעורר תגובה חיסונית כמעט כל מחלות קשורות לתפקוד לקוי של מערכת החיסונית, הן היחלשות או תפקוד יתר, כמו שאני אמרתי, מחלות אוטואימוניות. פשוט תפנים את זה, מה שאני אמרתי זה דברים מאוד מאוד חשובים, כי זה לא כל כך מוכר לרוב האוכלוסייה, ואנשים לא יודעים מאיפה מגיעה מחלה זו או אחרת, ולמה מערכת החיסון שלי החלשה, למה אני כל, כל הזמן אני נדבק מהווירוסים האחרים, מסביבה, מאנשים בעבודה, בבית, ולא יוצא מהצטננויות ודלקת ריאות ודלקת סימפונות, ונזלת. אז אלה ליקויים, אלה הבעיות שנגרמות על ידי כל מיני גורמים. נלך הלאה. אז מניעת המחלות, מה, מה אנחנו יכולים לעשות כדי למנוע את התפתחות המחלות? אז קודם כל לתפקוד תקין של מערכת החיסון מאוד חשוב לאכול נכון, אכילה נכונה, לא לאכול, קודם כל לא לאכול את המזון מעובד, מזון מעובד שמכיל בתוך עצמו הרבה מאוד מרכיבים כימיים שהם זרים לגוף, תשימו לב, מרכיבים כימיים מעובדים שהם זרים לגוף הם לא טבעיים, הם יוצרים תגובה של מערכת החיסון, כי מערכת החיסון מתייחסת לחומרים האלה שנכנסים. זה נכנסים לפה חומרי טעם וריח וצבעי מאכל וכל הרשימה של האי -E והרבה מאוד מספרים שאתם תסתכלו על אריזה, <תיב> ואני רואה ב בסופר המון עגלות מלאות מעבר ל... ל קצוות של העגלה עם החומרים כאלה שמכניסים את זה לילדים ולמשפחה ואז החומרים האלה הם משפיעים על המערכת החיסון וגורמים להתפתחות של המחלות שהופכות להיות מחלות כרוניות של מערכת היכול. אז להקפיד על אורח חיים בריא, מה זה אורח חיים בריא? זה שינה רציפה ורגועה לבצע פעילות גופנית, ריצה, זכייה, התעמלות, מכשירי כושר, הליכה, יוגה ומדיטציה, כל אלה פעילויות הן מאוד מאוד חשובות לחיזוק ולתמיכה במערכת החיסון שלנו. לחזק כל המערכות הגוף, להימנע ממצבי לחץ. עכשיו תראו, אנחנו לא יכולים... בעצם לסגור את הכל ואת כל המידע שנכנס אלינו, במיוחד שיש מידע חיוני על, ה, על האיומים על החיים, ואנחנו חיים בדיוק בעידן כזה. יחד עם זאת, אנחנו צריכים לפתח חסינות של מערכת הצווים המרכזית, ופחות להגיב רגשית על כל האירועים שקורים. איך עושים את זה? הרבה אנשים אומרים, טוב, טוב, קל להגיד את זה, אבל איך, איך, איך אנחנו עושים את זה בפועל? ואני אתן לכם מתכון מאוד מאוד פשוט. בעצם שתי, שני מתכונים אני אתן לכם. מתכון אחד, זה, הוא, בפי, הוא נמצא בתוך הפתגם. אנחנו יכולים, אנחנו משנים מה שאנחנו יכולים לשנות, ואנחנו מקבלים מה אנחנו לא יכולים לשנות. זאת אומרת, ללמוד לקבל מה אנחנו לא יכולים לשנות, ולהסתגל לזה, ולשנות מה אנחנו כן יכול, יכולים לשנות. עכשיו, יש עוד... טיפ שאני נתתי פעם בתוכנית רדיו בכל ישראל שהזמינו אותי לפני, לפני כמה שנים לתת טיפ לעם ישראל לפני ראש השנה ויום כיפור אז שואלים אמרו לי יש לך שבע דקות תגיד מה, מה, מה אתה ממליץ אז אני אמרתי אני אתן מתכון לפתרון לכל הבעיה לכל בעיה שקיימת יש לנו שלושה שלבים של הפתרון הבעיה. דבר ראשון לקבל את המצב שאנחנו נתקלנו בו, אנחנו נתקלנו באיזשהו מצב, ואנחנו, התגובה הראשונה שלנו להילחם נגד המצב הזה, נתקלנו במצב מסוים, אנחנו מקבלים את המצב. שלב שני, אנחנו מתחילים לאהוב את עצמנו בתוך המצב. לאהוב את עצמנו בתוך המצב זה תורה שלמה. אני יכול לדבר על זה עשר שעות. איך עושים את זה? יש המון המון כלים. ושלב שלישי, לשחרר את המצב שנכנס לתוך החיים, את הבעיה, את האתגר, את הדברים. תמיד שואלים שאלה, איך לשחרר? אז אם אנחנו לא עברנו שני שלבים האלה, לא קיבלנו את המצב, ולא התחלנו לאהוב, להעריך, לבטח את עצמנו בתוך המצב הזה, אז אנחנו לא יכולים לשחרר. וכשאנחנו עוברים שני שלבים האלה, המצב משתחרר לבד. וזה אחד מהדברים שזה קשור ל... מניעת המחלות, כי אומרים שהסטרס הוא אחד מהגורמים למחלות. אז uh, בעצם, uh, נלך הלאה, אז uh, מניעת המחלות אנחנו אמרנו, 아, אוקיי. עכשיו, רגע, אנחנו מדברים עכשיו על מערכת נשימה. מערכת נשימה, אנחנו קצת הבנו את זה, הפנמנו את מה זה מערכת החיסון, ואנחנו מדברים על מערכת נשימה. מערכת נשימה שלנו היא גם נפגעת מחוסר תפקוד או תפקוד לקוי של מערכת החיסון. ברוב המקרים זאת המערכת הראשונה שנפגעת מפספוסים של מערכת החיסון, שהיא פספסה משהו, איזשהו וירוס שנכנס לנו. אז הנשימה היא מכלול של תהליכים שתוצאתם היא צריכת חמצן ושחרור פחמן דו חמצני על ידי האורגניזם חיים, אני לא מדבר רק על בן אדם, אני מדבר על כל הבעלי חיים שחיים על פני כדור הארץ. התפקיד העיקרי של מערכת הנשימה, מערכת הנשימה מבצעת את הפונקציה ההובילה, הובלת האוויר והנשימה עצמה, ואז החלפת הגז, מסירת חמצן לגוף והוצאת פחמן דו חמצני ממנו. זאת אומרת, התהליך של התחלופה של הגזים שונים. בדרכי הנשימה מתבצע טיהור, זה ממש חשוב. לכלוח, התחממות, האוויר שנשאף, שאנחנו שואבים אותו, קליטת ריחות וקליטת הגירויים מכניים וטמפרטורה. זאת אומרת, אנחנו על ידי מערכת נשימה במיוחד, אם אנחנו מדברים על האזור הנחיריים ואף, זה ועקב זה מאוד חשוב לשאוף אוויר דרך האף, ולהוציא אוויר דרך הפה קצת פתוח, זה מה שאני מלמד בכל הקורסים שלי של מדיטציה רפואית, אנחנו בעצם עושים את כל התהליך הזה. אנחנו מתארים, מנקים, אנחנו עושים את הליך לוח, אנחנו מחממים את האוויר קר, ואז בעצם זה קליטת הריח וגירויים נכנסים אצלנו לריאות. ובמקביל זה נכנס לנו ישירות לתוך המוח, לתוך המערכת הלימבית החילופי הגזים בין הדם לאוויר מתבצעים על ידי המערכת הנשימה, כוללת את דרכי הנשימה וריאות. דרכי נשימה הן בעצם מתחילות בחלל האף, ואחריו הגרון, קני הנשימה, סימפונות וריאות עצמם, הלוואות. אז מהם מה המחלות? של מערכת הנשימה. מחלות בדרכי הנשימה הן אחת מהפתולוגיות הנפוצות ביותר איתן המטופלים פונים לרופא. רוב הפניות לרופא, לתרופה, לעזרה ולקבלת חופשת מחלה, זה מערכת נשימה. או שיעול, או נזלת, או דלקת ריאות, או כאבי גרון. הן בעצם מפחיתות את המשמעותית איכות של החיים של המטופל ולעיתים קרובות הן קשות לטיפול עצמי. המחלות של מערכת הנשימה נגרמות על ידי פתוגנים, חיידקים, וירוסים, אלרגנים, חיצוניים והשפעת הסביבה כולל מצב אקולוגי. זאת אומרת שאם בן אדם עובד באיזשהו מפעל שמייצר חומרים שמזיקים לגוף, אז המערכת הנשימה היא הראשונה שבתוך נשימה, היא קולטת את החומרים האלה שהם פוגעים עם הזמן, עם הוותק בעבודה הזה, הם פוגע, פוגעים בריאות, אוקיי? Okay? אז מניעת המחלות של מערכת נשימה, איך אנחנו יכולים למנוע את ההתפתחות של, מה, של המחלות האלה? אז אוויר נקי ורענן. כמות מספקת של הוויטמינים, מאוד מאוד חשוב כי זה מחזק את כל החלקים ה... של מערכת נשימה. נשימה נכונה, היגיינה אישית, אורח חיים בריא, הימנעות ממקומות ציבוריים במהלך מגיפה נגיפית, שבעצם לא להיות בתוך האזור איפה שהרבה אנשים עולים, או הצטברות של אנשים רבים. אלו הכלים. Uh, עכשיו, חיוני לכל בית. זה בעצם, יש מספר 80 מטרים, ואנחנו נמשיך עוד לדבר על זה, גם בת שבת אוסיף על הדברים האלה, מה זה בעצם 80 מטרים ומה הם עושים בחיים שלנו. שאנו ממליצים שיהיו בכל בית. המבינר הזה, הוא, אנחנו מתרכזים במספר 80 מטרים טהורים, תוך דגש לשתי... תערובות מוכנות של שוואנים היתרים שאנחנו משתמשים בהם, הם מאפשרים לנו את החיזוק ותמיכה של מערכת החיסון ומערכת נשים. ויהיו לנו הרצאות נוספות ושם אנחנו נפרט את הדברים האלה יותר, אבל בינתיים ההתמקדות שלנו על התופעות הכי הכי נפוצות שאנחנו צריכים לטפל בהן, לא לחכות מתי שזה יעבור לבד. أنا, זה בעצם הכלים שאנחנו נותנים לכם פה בוובינרים, איך פותרים את הבעיות. אנחנו מפתחים את המודעות שלכם וגם שלנו תוך כדי, איך אנחנו יכולים למצוא פתרונות לכל האתגרים שנכנסים לתוך החיים שלנו. דרך אגב, יש עוד דבר מאוד חשוב מבחינת הנשימה, מבחינה תודעתית. בשאיפה אנחנו מקבלים, תמיד שאיפה אני מקבל, אני מקבל את האוויר, במיוחד חמצן שיש באוויר, ובנשיפה אני נותן. אז קבלה ונתינה. עכשיו, מי uh, בעצם אוהב את הפחמן <laughs> הדו-חמצני, ה-CO2? אז עצים, הם קולטים, הם קולטים. את החומר הזה שאנחנו פולטים, זאת אומרת שהמערכת יחסים שלנו עם היער, עם יערות, עם הצמחים, עם העצים במיוחד, היא מאפשרת win-win situation, המצב win-win, שאנחנו מרוויחים מתקשורת שלנו, ממערכת יחסים שלנו עם היערות, עם העצים, ועצים מרוויחים מהתקשורת איתנו. תשימו לב איזה תחלופה מאוד מעניינת. אז תמיד תזכרו, כשאתם לוקחים אוויר, אתם מקבלים, זה קבלה, אתם מעניקים לעצמכם. בגלל זה אחד מהכלים המדהימים ביותר זה נשימה, שעוזרת בהרבה מצבים פסיכולוגיים. גם במצבים של התקף חרדה וחרדות בכלל ופחדים, אנחנו מאיטים את הקצב של הנשימה, ואנחנו מקבלים את האנרגיה שנכנסת יחד עם האוויר. ואנחנו פולטים החוצה, משחררים מה שאנחנו לא צריכים בגוף. תזכרו את זה, זה אחד מהדברים החשובים ביותר מבחינת תודעתי. אז התערובת שאני רוצה לשים דגש עליה, זה תערובת שנקראת breath air, שזה בעצם, יש לה שתי שמות, אבל זה לפי רגולציה, כאילו, בארצות הברית זה נקרא breath, נשימה, באירופה קוראים לזה air, אוויר. אז יותר טוב לייחד את שני השמות האלה ולהגיד אוויר לנשימה. אז תערובת השמנים למערכת נשימה שמחזקת אותם. אז בעצם תיאור הנכוח, איך אנחנו יכולים להגדיר את הנכוח, זה ריח של מנטה יש בזה, ריח מאוד מאוד רענן, תערובת עם ריח ממש מרענן, ואוורירי. אז חלק מהצומח זה שמנים יותר מעלי דפנה, עלי קליפטוס ומנטה. עלי עץ התה, קליפת לימון, זירי הל, עלי רבינסארה, עלי קמפור, קינמון, זה רבינסארה, זה שמות דומים, אבל זה ספנכים אחרים. ושימוש, אנחנו משתמשים בזה, שאיפה להגנה מפני השפעות שליליות של הסביבה, כולל מחלות נשימה עונתיות, שאנחנו חווים אותן, במיוחד בתקופות מעבר, מקיץ לסתיו, זה יכול להיות מאור לאביב, וזה מעברים עונתיים, מעברי העונה, אנחנו, מערכת החיסון שלנו, מערכת נשימה, מאוד מושפעים מהתקופות האלה. שימוש חיצוני, תמיכה בבריאות של מערכת נשימה, לדלל בשמן קוקוס מופרד לאור רגיש, כי למי שיש אור רגיש, אנחנו מדללים בשמן קוקוס. אז בעצם, מה היא, ה... השפעה שעל התערובת בריס אר או אוויר לנשימה. אז תערובת הזאת היא מנקה, היא עושה חיטוי, היא מרננת את האוויר במקומות סגורים, מאוד מאוד חשוב, הנה אני קצת אזיז את התמונה שלי כדי שאתם תראו את הבקבוק, בעל תכונות אנטי ויראליות, אנטי-בקטריאליות, ויש לו פעולת חיסו... חיטוי בגוף האדם, תומך בבריאות של מערכת נשימה, משחרר ומרענן נשימה, מסייע להפחתת גודש באף, וכתוצאה גורם לשינה רגועה. הרבה אנשים לא יכולים להירדם בלילה עקב זה כשקשה להם לנשום דרך האף. הם לא יכולים לשאוף את האוויר דרך האף, אז הם פותחים את הפה, ואז הם לוקחים את האוויר, מוצאים את האוויר דרך הפה, ואז הם מאבדים את היכולות של הנחיריים של החלל הזה של האף לטיהור וניקוי ו וחימום או קירור של האוויר. ואז אנחנו משתמשים בתערובת הזאת כדי לשפר גם את השינה בעזרת שיפור נשימה. עוזר גם לחיזוק מערכת החיסון. התערובת גם מחזקת את ההגנה דרכי נשימה מפני זיהומים ומאיץ החלמה ממחלות דרכי נשימה ומסייע להיפטר מהתהליכים דלקתיים כרוניים במערכת הנשימה בנוסף לפעילות נוגד דלק, דלקת וחיזוק הגוף וקיימת גם לו לא השפעה מרננת כמו שאני אמרתי כבר קודם. ממש ממש חשוב לדעת. אז מה, מה בעצם הסוד? של התערובת הזאת, שהיא נותנת לנו כל כך הרבה השפעות וכל כך תומכת במערכת הנשימה, אז זה ההרכב. אני לא נכנס לעומק עומקים של כל שמן ושמן שנמצא בתוך התערובת הזאת, אבל אני רוצה להגיד פשוט כמה מילים על כמה שמנים שיש לנו פה. קודם כל, אקליפטוס. אקליפטוס, אין בן אדם שלא מכיר את האקליפטוס, גם מזה שהוא מסתובב בטבע וגם שהוא שומע את השירים. של חורשת האקליפטוסים, ואז כל בן אדם גם מכיר את הריח של האקליפטוס. שמן שני זה פפרמינט, אין בן אדם שלא מכיר את השמן של המנטה, של הריח של המנטה. הרבה אנשים מכירים גם את השמן עץ התה, וכמובן כולם מכירים את השמן של לימון. גם רובכם כמובן, מכירים את השמן של ההל, של הקרדמון. אז יש לנו, וגם יש לנו פה דפנה. זאת אומרת, המון המון דברים שאנחנו משתמשים בחיי יום יום, נמצאים בתוך התערובת הזאת. אבל הסוד פה מינונים של השמנים מטר יחס אחד לשני בתוך התערובת, בתערובת פטנט, והסינרגיה. כי בארומותרפיה בתערובות, אחד פלוס אחד זה לא שתיים, אחד פלוס אחד זה מאה, לפעמים זה חמש מאות, לפעמים זה אלף. כי שמנים אטרים בהשפעה סינרגטית מחזקים אחד את השני, ובן אדם מקבל מקסימום תועלת בשימוש בתערובת. אז אני קצת אדבר ממש במילה אחת, כי אין לנו הרבה זמן, אני אדבר על הלימון. אז הנוגד חמצון הוא מחטא, או אנטי פטריאטי או אנטי-ויראלי, הוא בעצם מעלה חיוניות, הוא מרענן, הוא מחזק, הוא נוגד דיכאון, הוא נותן לנו פוקוס, ריכוז, יכולת ללמוד, משפר את תשומת לב לדברים, פותר המון המון דברים שקשורים למידה. אז תראו כמה, כמה דברים מדהימים יש בתוך התערובת, פפרמינט. אז שמן הזה, מנטה חריפה, יתרונות זה מסייע לרענון הנשימה, הוא נוגד בקטריות, נוגד וירוסים, משקק כאבים, משחרר התכווצויות, משחרר כאבי ראש, כובד בראש, ממריץ, מקרר, נותן אפשרות להיות רענן, והשפעות פשוט מדהימות. אוקיי? Okay? אז נלך הלאה. שמן עץ התה, שמן עץ התה הוא בעצם מסייע לבריאות ומראה אור צעיר. הוא מנקה את האור, הוא עוזר בכל הגירויים, הוא עוזר להתמודד עם החיידקים, וירוסים ופטריות במיוחד, נוגד חמצון מאוד מאוד עוצמתי, מרגיע דלקות, משכך כאבים, והוא גם מסייע להפרשת אם יש שאול יבש, הרבה אנשים שואלים אותי איך להתמודד עם השאול, במיוחד שאול יבש שהוא מאוד טורדני, מאוד מפריע. אז השמן עץ התה שנמצא בתוך התערובת הזאת של האר עוזר לנו ללכלך את האזור של הסימפונות ולהוציא את הליכה החוצה, לכייח. זה אחד מהתהליכים מאוד מאוד חשובים. אוקיי, okay, אנחנו נדלג על זה כי בקורס של החיוני לבית יש לנו כל המתכונים ואת כל האופנים של השימוש של כל השמנים שנמצאים בתוך הזה, בתוך ה... הקומפלקס הזה, וזה אתם תוכלו ללמוד. אז בעצם למצטרפים לקהילה שלנו, יש לנו את הקורס חיוני לבית, ועכשיו אני רוצה לדבר איתכם על השימוש. מאוד חשוב, הוראות שימוש בתערובת R אחת מהדרכים היעילות והמהירות ורבות השפעה היא לטפטף טיפה אחת על כף היד, לשפשף את הכפות הידיים ביחד, להצמיד אותם בצורה כלי סגור כזה, כמו סוג של קערה כזאת, לקרב לאף ולפה ולנשום עמוק, והקלה מגיעה מיד. מאוד חשוב פה לא לגעת בעיניים. התערובת הזאת היא מאוד מאוד עוצמתית, היא בעצם אין שום נזק אם זה יגיע לעין, אבל בכל זאת להימנע מזה מהתחושה של לא נעימה של צריבה. עיסוי בכפות הרגליים, אנחנו משתמשים גם בתערובת הזאת לעיסוי לי, של כפות הרגליים, במיוחד מי שמכיר רפלקסולוגיה או סוג'וק או טכניקות כאלה. אז אנחנו יכולים ל ל למרוח את התערובת ער על האזור של נשימה, זה מגביר את ההשפעה של הלחיצה על הנקודות ספציפיות. Okay. Uh, לשימוש חיצוני עם רגישות מוגברת של האור, יש לדלל 1-2 טיפות של שמן ו3-5 טיפות של שמן נשא. אנחנו משתמשים בשם קוקוס מופרד, או שמן נשא אחר, זה כמו יכולת שקידים, או, או שמן אחר, אבוקדו, וכדי למרוח את זה, במיוחד במקרים של אור רגיש. ואנחנו יכולים לשים את זה במפיץ שמנים, בדיפיוזר, שלוש-ארבע טיפות, בהתאם לתחושה אישית, ומכל המים. עוד דבר אחרון שאני רוצה להגיד, ואני מעביר מיקרופון לבת שבע, זה ארומה אקופריסורה. אנחנו למדנו את זה לעומק בקורס של ארומתרפיה רגשית. ויש uh, פה uh, שלוש נקודות, בעצם שתי נקודות זה בשני הצדדים, שאנחנו מורחים את התערובת R, ספציפי, עם הלחיצה מאוד קלה. באזור זה שקע באזור המעבר של הצוואר, חלק הקדמי של הצוואר לבית החזה. שתי נקודות שנמצאות אצלנו בשקע מתחת לעצם הבריח, ונקודה בעצם החזה במרכז של בית החזה. אז ארבע נקודות האלה, הן משפיעות על מערכת נשימה, על, גם על המחזור הדם, גם על התחושה של נוחות, תחושה של רוג, שלווה, הורדת מתח ושיפור כמובן בנשימה, ועוזר לנו בעצם להתמודד עם כל הבעיות שאני אמרתי קודם. אז אפשר לשלב את זה, מומלץ אפילו, מומלץ מאוד לשלב לחיצות. על הנקודות האלה, מה שאתם רואים פה בתמונה, יחד עם תערובת R, או אוויר לנשימה. זה בעצם מה שאני רציתי להגיד, אנחנו ניתן לבת שבע, אני עוצר את, ה... את המצגת שלי, ואני נותן לבת שבע מיקרופון. בת שבע הוא כולו, הבמה כולה שלך. בת שבע המיקרופון שלך סגור. אתם רואים עכשיו? כן, כן, רואים, הכל בסדר. רואים את סיפור ארבעת הגנבים? אוקיי, אז שלום לכולם. אז אני, אני אקח מפה הלאה. אה... האמת שאנחנו נרוץ טיפונת, כי ככה אנחנו ניסינו להגביל את הזמן, אז אני אנסה להביא כמה דברים, ותראו איך זה מתחבר. אז אני אתחיל דווקא בסיפור ארבעת הגנבים. זה סיפור מאוד מדהים שהתחיל במאה, שהתרחש במאה ה-14. בעצם התקופה היא מגפה שחורה, היא בעיקר באירופה, אני חושבת שמשהו כמו 80% אפילו מהאנשים שם הלכו לעולמם, והיא הייתה בעוד מקומות, אבל במיוחד באירופה. והסיפור המעניין כאן הוא בעצם על, ארבעת, על קבוצה של גנבים, שהם בזזו את הבתים של החללים, ובאמת הם נכנסו לבתים וגנבו תכשיטים וכל מיני דברים, ובעצם הם לא חלו, והמחלה הייתה מאוד מדבקת, וזה לא היה מובן בכלל איך זה קורה. אז יש כאן שני רמזים, אחד זה המסכה הזאת, שנראית מאוד מוזרה, אבל זה אחד אחת הסיבות. ובעצם מה שקרה, שהם סוף סוף נתפסו, מתישהו, והובאו לדין בפני המלך, והמלך נתן להם שתי אפשרויות. או שהם גזר דין מוות, כי בכל זאת הם גנבו מלא, או שייתן להם חנינה אם הם יסבירו איך הם לא חלו. אז אחד הרמזים הוא באמת, הרמז אחד הוא הנושא הזה של המסכה הזו שהייתה כאן, והרמז השני הוא שאחד הגנבים היה או כח או יש שמועות שזה היה יותר חנות שהייתה להם לעשבים ותבלינים וכולי. ובעצם מה שקורה זה שהגנבים גילו את הנוסחה של שמן, מה שנקרא שמן הגנבים, ובעצם הם השתמשו באיזושהי תערובת. של קינמון, ציפורן, אקליפטוס ורוזמרין, שאתם רואים פה, עם לימון. הסיפור הזה כנראה הוא סיפור הישועה, מה שנקרא, המפורסם ביותר במגפה, בזכות שמנים אתרים. ובעצם מה שהם עשו, הם רקחו את זה ושמו את זה בעצם בתוך המסכה ונשמו את זה כל הזמן, וככה הם פשוט לא נדבקו. ואם אתם תתחילו ככה להסתכל באינטרנט, פייב טיפס או אויל וכולי, אז אתם תראו, יש כזה חומץ ויש כזה שמן וכולי, ויש הרבה מחקרים סביב העניין הזה. דוטרה לקחה את זה עוד טיפה קדימה, והוסיפה לזה במקום הלימון, הלכה לקטע של תפוז בר, וזה התערובת שאנחנו קוראים לה על המשמר, שהיא מאוד דומה לנוסחה המקורית, והיא באמת מאוד... מאוד עוצמתית, אבל לפני שאני רוצה להיכנס אליה, אני רוצה להסביר קצת מה שדיברנו, שכן, שנחזור אה, לספר טיפונת על מה זה שמנים אתרים. אז רגע, דקה, שאני אראה שזה הולך לי הלאה. אז מה זה בעצם, רגע, זה היה צריך להיות הצד השני, שניונת. אה, אני אתחיל, במה, אז מה אנחנו מדברים בעצם על שמנים אתרים? שמנים אה, אתרים, אתם רואים, זה שיקפון שהגיע מתוך הקורס שלנו. רגע, דקה. פיליה מחשב, שניונת. אוקיי, אז 80 מטרים מה זה, כי אנחנו, שוב, אני חוזרת לזה ש, שקהל היעד שלנו היה כאלה שעשו את הקורס, אבל מאז גם התווספו לנו אנשים חדשים, ולפי התשובות ככה בדפי נחיתות ראיתי שלא כל כך כולם יודעים מה זה, אז אני חוזרת טיפונת אחרונית. אז מה זה שמנים אתרים? בעצם כולכם כנראה משתמשים בשמנים אתרים. ברגע שאתם עושים ככה אה, אה, קליפת תפוז לתוך העוגה או משהו בסגנון, אתם בעצם לוקחים את, ה, את השמן האתרי מתוך הקליפה. אה, אז, אה, אז השמנים האתרים נמצאים לא רק בקליפה של לימונים, כמו שאתם רואים פה, הם נמצאים גם בעצים וגם אה, בשרפים. ובעצם הם, אה, יש להם הרבה, אה, הרבה אה, תכונות שאנחנו משתמשים בהם אחר כך לדברים שלנו. אבל יש להם ריחות ייחודיים, חלקם תפקיד האבקה, יש אפילו ריח, אם תחשבו רגע על עררים ועל כאלה שהרבה פעמים אתם רואים שמסביבם ברושים, זה סוג מסוים, או עררים אתם רואים שמסביבם לא צומח שום דבר, כי מתברר שאחד הדרכים של ההישרדות שלהם זה בעצם לשים את הש... לפזר את השמן האתרי בצורה כזאת, שבעצם אף אחד לא ייאבק. על החיים שלהם מתחת לעץ, ושום דבר אחר לא יגדל חוץ מאשר הזרעים שלהם. אז זה, אז זה נושא מאוד מעניין, ואנחנו לוקחים אותו הלאה ל, לדברים נוספים. אז איך אנחנו בעצם יכולים להשתמש בשמנים האתרים? מה שאתם רואים פה זה בעצם קפסולה, במקרה הזה, אתם זוכרים שדוקטור מיכאל דיבר על ה הער, הוא דיבר שאחד הדברים שיש בו זה מנטה, ומה שאתם רואים פה זה בעצם שקיק, בהגדלה מאוד גדולה של המנטה. ומה שאתם רואים זה, זה בעצם מה שממנו לוקחים את השמנים היתרים, ובעצם אה, בסופו של דבר אנחנו מכניסים את זה לתוך הבקבוק, ושתראו כמה זה עוצמתי, כי אה, עלו שאלות על עלויות ומשתמשים ודברים כאלה, אז לא רוצה להיכנס לזה, אה, למרות שיש לנו איזה הפתעונת בסוף, אבל טיפה אחת של מנטה זה 28 כוסות, אה, אה, טיפה אחת של שמן מנטה בתוך הבקבוק הזה, זה בעצם 28... כוסות של תה, לא כאלה עם מים, אלא ממש כוסות שהלכו ולקחו אותם ושמו בפנים את העלים. אז, החליט, אז העוצמה היא מאוד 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 גבוהה, שהוא תלוי כמובן מי הפיק ואיך הפיקו, אבל זה המשמעות. עכשיו, הדבר שדוקטור מיכאל קודם דיבר עליו, הוא דיבר על בעצם על מערכת החיסון ועל מערכת הנשימה, ואחד הדברים ש, שהשמנים בעצם מצליחים לעשות את זה בצורה כזאתי, זה שבגלל שאם שה... אתם רואים פה את התא, יש לו ממברנות בעצם לתא, והשמנים הם מולקולות מאוד מאוד קטנות, שמתמוססות בתוך, שגם יכולות לחדור את הממברנה של התא, ויכולות גם להיכנס ומתמוססות בעצם בשמן, שזה יותר מה שיש בתא, ולכן אתם רואים שאיומים כאלה, גם הירוק הזה שנמצא מחוץ לתא, וגם איומים שנמצאים ברמת התאים, באמת המולקולות מצליחות לח... ל... לחדור את זה בפנים. אני חייבת להגיד שאני ככה כל הזמן נמצאת שם בקטע של המחקרים ומנסה להבין את כל הדברים, מאיפה הם באים ומה הם נולדים ומה מה מנסים, ואחד הדברים המאוד מעניינים, שאני מאמינה שייכנסו לזה יותר ויותר, בהסברים, שזה לא רק הקטע של, שזה נכנס בתוך התא, אלא יש ממש את ההשפעה על התקשורת בין התאים. וגם פה השמנים מהטרם נכנסים, וזה... זה הרבה יותר מאשר הפגישה שלנו עכשיו, אז לא ניכנס לזה. אז נמשיך רגע הלאה. יש כאן נושא, אני לא רוצה כל כך, אמרתי לכם, גילוי נאות שאנחנו משתמשים בו בקטע של שמנים של דוטרה. אחת הסיבות, ומה שאתם רואים פה זה בעצם סיבות של או שימוש ארומטי בדיפיוזר, מה שדוקטור מיכאל דיבר עליו קודם, או בקטע של למשל עיסוי, או בקטע של שימוש פנימי, ואחת הסיבות ש... שאנחנו נכנסים... ופה אתם צריכים לשים לב בעצם מי, מאיפה המקור, ל-FDA האמריקאי יש רשימה שנקראת גראס, שהיא כל השמנים שמותרים לבלייה. אז למשל לבנדר הוא שמן שמותר לבלייה, ומנטה הוא שמן שמותר לבלייה. אז, אז השאלה אם מי שהפיק את השמנים, הוא באמת הפיק אותם ברמה כזאת, שמותר לבלוע אותם. אז למשל די בלו, אתם רואים שלא כתוב עליו I של אינטרנל, זה אומר שהדי בלו, יש בו במקרה הזה, שנדבר על זה בהרצאה אחרת, על קטע של, של שרירים וכולי, אחד השמנים שנמצאים בו זה ווינטר גרין, שהוא שמן מאוד מאוד חזק והוא אסור לבלייה. אז, אבל שמנים אחרים שנמצאים, כולל, אני נושא את זה בתור פתיח לאונגארד, דווקא בעל המשמר, בציפורן, באקליפטוס, אתם יודעים שאקליפטוס, יש אנשים שאומרים שזה גם, זה, זה מאוד, השאלה איך מפיקים אותו. אז פה אתם יכולים לבטוח, וזה שוב הרצאה בפני עצמה, שבעצם מדובר על שמנים שהם ברמת, מה שנקרא Certified pure tested grade, אני יכולה להגיד לכם שיש כאן מעבדה בלתי תלויה. Eh, עצמאית שבודקת את זה, עושה 54 בדיקות מעבדה, זה לא דוטרה שבודקת את זה, זה גורם eh, אחר. Eh, ואפשר להרחיב על זה קצת יותר, אבל ברגע שאני, eh, אמרתי לכם שאני יותר בקטע של השימוש, אבל אני שמעתי מדוקטור מיכאל ושמענו מדוקטור זור על אנשים שאפילו לפעמים חלקם eh, הפיקו את השמנים בעצמם, אבל כשהם ראו את התואר ואת האיכות של זה, הבינו שצריך לעזוב את זה וללכת בעצם... Eh, לדברים טהורים וגם לתערובות מוכנות שבעצם אמרו שהן עובדות. אז מה זה נקרא אמרו שהן עובדות? אז הדוגמה שחלקכם הגיע כאן להרצאה זה בעצם עם הדוגמה הזאת שראיתי, שהיא בעצם פה אתם רואים מצד, אני מאוד אוהבת דברים יחסית מדידים. אז מעבר להיכנס לקטע של פאב-מד ולהסתכל על מחקרים, אז יש כאן משהו שהוא קצת יותר תופס את העין, למרות שגם על זה, כל דבר כזה אפשר לתת לכם את המחקר של מאחורי זה. אבל מה שאתם רואים פה זה פרוסת ביקורת של, של לחם, שאף אחד לא שם עליו שום דבר, ומהצד השני אתם רואים בעצם שמן של פרוסה עם חמש טיפות בחלק העליון של האונגרד, ולמטה ללא אונגרד. אז אתם רואים בעצם, מה שאתם רואים פה זה בעצם את הקטע של אם זה חיידקים ואם זה עובש וכל הדברים האלה, שהשמנים האתרים בעצם מגנים, ואם דיברנו קודם על תערובת ארבעת הגנבים, אז אולי זה קצת יותר מובן. זה שקף נוסף שהבאתי, זה שקף שהגיע מתוך, אתם רואים פה, היה כנס מאוד מעניין בישראל לפני חצי שנה, האמת שיותר, יוני, שנקרא דיסקובר, אחת המרצות שהגיעה, היא, היא נמצאת ב, דווקא בקונסיליום, היא לא חברת דוטר, אבל היא נמצאת, ב, ב, היא רופאה מדהימה בפני עצמה, מותסת וכולי, והיא נמצאת בוועד המייעץ של המחקרים כאן, ומה שהגיעה, היא הגיעה בצורה מדהימה, זאת אומרת, היא הראתה לנו שוב, ואין לנו זמן לכל זה, אבל היא ממש לקחה כל שמן. מהרוזמרין ומהלימון ומה, ומהאקליפטוס ושמה אותם על, על לחמים. וממש אפשר היה לראות במה גדל יותר העובש ומה יותר פטריות ומה פחות, כאילו מבחינת ההגנה על מה, על מה זה הגן, ואז כל מיני צבעים שונים הופיעו. מה שאתם רואים כאן, זה אחד השקפים שצילמתי, זה בעצם אחד... עכשיו, זה... כזה שבעצם לא עשו לו שום טיפול. זה אחד שמה שטיפלו פה, זה בעצם היא לקחה אה, את, ה, את ה, זה של הסניטציה, מה שאתם רואים בבית חולים, שחס וחלילה אל, אל תשתו או תאכלו את זה, אבל מה שאנחנו רוחצים עם זה את, ה, את הידיים לפני ניתוח, או כשאנחנו נכנסים ו, אה, ומבקרים כל מיני חולים. ומהצד השני אתם רואים את האונגארד, ואתם רואים באמת שהתופעות של האון... איך שזה נשמר על הפרוסה של האונגארד, ואיך שזה נשמר אחרי החומר של הסטריליזציה, זה נראה אותו דבר, כמובן שאת זה לא הייתי מעיזה לבלוע. ואני חייבת להגיד לכם, אין לי את התמונה פה, אבל היא הביאה תמונה אחרי שנה, ואחרי שנה הלחם נראה אולי הוא קשיח ולא אכיל, אבל הוא נראה עדיין כמו לחם, בלי שום עובש ודברים כאלה, וזה פשוט מדהים. אני אישית, אחד הדברים שאני עושה, על, ה... על האונגרד הזה, הגיעו בעצם עולם אה, שלם של... אה, אה, זה הפך להיות אה, אה, ליין שלם של פרודקטים שעליהם יצרו, אחד הדברים זה, זה בעצם אה, סבון ידיים. ואצלי עומד קבוע במקום אה, כל מיני סבונים סינתטיים וכל מיני דברים כאלה לרחוץ את הירקות. כשיש לי איזה מחבת שאני יודעת שייקח זמן עד שאני אגיע לנקות אותה, אז אני שמה ישר את הסבון, זה לא טיפות של השמן, אלא זה סבון ידיים כזה, כאילו טיפה יותר מדולה, עם מים ודברים נוספים, ואז אני שמה, וכאילו, זה מה שזה אמרתי, השיתופים והדברים שזה נכנס לתוך החיים שלי, אחרי שהבנתי מה, מה זה עושה, אז אני, אז אני יודעת להשתמש בזה באופנים שונים. אז אתם רואים... שעל כל שמן בעצם כתוב לכם, אם זה להערכה, אם זה למריחה, אם זה לבליעה, או אם זה ישירות במריחה ללא דילול. אז זה, זה למשל התערובת הזו, וכאן כתוב לכם מאיזה שמנים היא הגיעה, כן? והדבר הבא זה היתרונות, שבאמת דיברנו על מערכת החיסון, והאפשרות להשתמש, מה שדיברתי איתכם על, על חיטוי וניקוי משטחים. ותיאור של אוויר ומערכת החיסון והנשימה, ומגינה בפני זיהומים בדרכי הנשימה, נושא של מערכת כלי הדם, זה כזה תפוזי, ארח זה קינמון וציפורן, ולי זה עושה טוב מבחינת המצב רוח גם כשאני שמה את הדיפיוזר לידי, ודיברנו כבר על הקטע של נוגד חיידקים ואנטי דלקתי. אני רוצה רגע לשים פה על הטיפים, קצת בהגדלה, לפני שנכנסים לזה. בעצם מה שדיברנו, של ניקוי משטחים בתוך רכב, של איזושהי תערובת עיסוי, לשים את זה על מסנני אוויר, דברים מהסגנון הזה. ואני נראה אם עכשיו הפירוטכניקה תאפשר לי שניונת לצאת מזה, כי רציתי להראות לכם את המצב. אוקיי. אתם רואים את השיתוף של המסך שלי? מישהו שיענה לי? רגע. כן, רואים, רואים. אוקיי. אז אני אפעיל את זה, זה פשוט סרטון שנראה לי סרטון שווה יותר מאלף מילים, איך להשתמש בעצם, חמש דרכים להשתמש ב-on guard. אז זה קפסולה כזאתי ריקה שאפשר לשים, או לשתות במים. זה היה רעיון נחמד. לשים על תפוחים. זה <תפוח> עוד לא ניסיתי. בעצם כן. אז uh, מה שאתם רואים זה בעצם שאפשר להשתמש בזה או... הסיפה של השימוש בקפסול הריקה היא בעצם כי אז, ואז כדאי לשים שמן זית למלא את זה, זה בעצם כדי שהמערכת הפנימית שלנו תקבל את זה ישר. אפשר גם במים, לי אישית הציפורן שם טיפה עושה לי חריף בשפתיים, אז אני כן מעדיפה את זה בקפסול הריקה. ויש גם קפסולות מוכנות של האונגארד. ואז כאילו אני מרגישה שזה לא מתבזבז לי דווקא בקטע של הוושת, אלא הולך לאן שצריך. Uh, הרעיון של התפוחים הוא מדליק, אני ראיתי את זה גם ברעיון של לשים דבש עם תה, uh, או לשים את זה עם הקינמון, וזה עובד נפלא. Uh, הדיפיוזר, אני יכולה להגיד לכם שעכשיו ככה התקופה הזאת היא פחות טובה, דוקטור מיכאל דיבר על שיול, אז טפו טפו אני לא מגיעה לשם עוד, אבל הדיפיוזר שלי עובד uh, מעולה, האמת שלא הספקתי לשים לכם, זה, זה נשלח לכם מקסימום בקבוצה. בלנד uh, של uh, לשים את ה-Air, לשים את ה-on אני מוסיפה עוד שתי טיפות לבונה, כי לבונה מחברת הכל ביחד, ואם אני שמה את זה לשנה, אז אני גם מוסיפה וטיבר, וזה במיוחד עם הקטע של המזגנים, עם הקטע של הקור הזה, הקטע של היובש, אז במקום לקום עם כל היובש הזה בפה, אז אני בעצם קמה עם הקטע של, מה, של הדיפיוזר, של מה, מה הוא עשה לי. אז זה ככה בקטע של השימושים. רגע, נחזור למצב מצגת. אוקיי, okay. אז uh, חזרנו? אז ראינו את ה-5. Five... כן, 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 חזרנו. כן, עכשיו uh, דיברנו. עכשיו, אני לא, לא רוצה, ההרצאה שלנו ככה מתארכת עם הזמן, אבל אני מנסה לראות לאן הולכים. אז אם דיברנו על הקטע של לשים את זה על הספיים, אז אני, לא שמה, אני, לא שמה, אני אישית לא שמה את זה רק שם בתור חלק, אלא אני הולכת, כי אפשר למצוא את כל הנושא הזה של האונגרד, אפשר לקחת אותו בפני עצמו, אבל אפשר גם לשלב אותו בתור חלק מטכניקה שלמה שנקראת טכניקת הרומה-טאץ'. שהיא טכניקה מובנית, והיופי בה שהיא גם יכולה לשמש למטפלים, אבל היא גם לשימוש אישי. זאת אומרת, לא חייבים להיות מטפלים. אצלנו בבית משתמשים בזה גם לא לא מטפלים, ילדים יכולים לש... כאילו לעשות לילדים, ל... זה פשוט בקטע של ההרגעה. ואם אתם רואים את השיטה הכללית, היא מדברת על קטע של לחץ, ואיך, כאילו, בעצם מתחילים מקטע של שני שמנים מרגיעים. שזה הלוונדר והבלנס, כאילו לבנדר כולכם יודעים, ואחר כך אנחנו מגיעים דווקא לשניים של, של שימוש של נוגדי דלקת, והם עץ התה, שבדיוק דוקטור מיכאל דיבר על זה קודם, מללוק, כחלק מהתערובת של הער, לנשימה. וגם האונגארד, זאת אומרת, שניהם בעצם, אנחנו עושים איזושהי טכניקה, אתם רואים את הגברת פה, איך שהיא עושה את זה, זה ממש קורס שאתם בקלות יכולים להתחבר ולדעת ולעשות אותו, ובעצם 45 דקות כזה של טיפול, מצד אחד עושה את העיסוי, אבל מצד שני גם עושה את הקטע של כל ההחזרה לאיזון. זאת אומרת, אחרי השניים האלה, יש עוד שניים של השרירים, ואחר כך השניים של אנרגיות. זו הרצאה בנפרד, אם אתם, אתם מוזמנים ביום שלישי, אנחנו נותנים רק הרצאה על זה, אז אתם מוזמנים גם לשם. אבל אני ככה מנסה להביא דברים של מה זה עושה. אז אני חושבת שאת זה די, די חיסינו, ובאמת אתם רואים ש, שזה מגיע, בעצם כל השקפים האלה מגיע מערכת קורס, בית, קורס חיוני לבית. שאתם תראו שיש לכם בעצם על כל אחד מהשמנים ועוד כל אחד מאלה, ואז יש לכם בעצם השפעה, כמו שדוקטור מיכאל התחיל להגיד, מה ההשפעה של כל אחד מהשמנים, גם בנפרד וגם בתוך התערובות. וזה קורס ש שכל מי שמתחבר בעצם לקהילה שלנו, מקבל אותו בחינם. זה עשר שעות, וזה כולל מדיטציות מדהימות, רק להתחבר למדיטציה של דוקטור מיכאל על הלבונה זה כבר שווה. ו... אז כמו שאמרתי, זה גם כן קורס שפתוח רק למי שבקהילה אצלנו. אחד הדברים, אתם זוכרים שאמרנו שהשמן של, אר... של, ה... של, חמ... של ארבעת הגנבים החליפו בעצם את הלימון בתפוז בר? אתם יכולים לראות למה התפוז בר? כי המחקר של דוטרה דיבר על כך שזה נותן אפילו עוצמה נוספת. ואתם רואים פה את הקטע של מה זה משמש. מעבר לקטע של הריח, זה גם קטע של אנרגיות, וזה אפשר לראות גם הלאה. זה אחד המתנות גם שאנחנו יכולים לתת לכם הפעם. אני אמשיך הלאה. כל שמן יש לו גם את הקטע של השפעה על, על הרגשות ומודעות, אני לא רוצה להיכנס לתוך זה, פשוט תגיעו לערכת בית ומשפחה. כאן השקף הזה ככה טיפה נראה כמו מין קצת פרסומת, זאת לא הייתה הכוונה, ניסיתי להסביר לכם בעצם, מה שאתם רואים כאן זה בעצם ה... זה שדיברתי איתכם על ה... על הידיים וכולי, בעצם ברגע שהם הם הסתכלו על הקטע של האונגארד הם, והבינו את היכולת המדהימה שלו בקטע של מערכת החיסון, הם בעצם חיברו אותו למלא דברים נוספים. אז אחד הדברים שאתם רואים פה זה מי פה. אחד הדברים הנוספים זה צילום שלי מהבית. לא צילמתי לכם את המטבח, אבל במטבח יושב האונגרד לסבון וכולי. מה שאתם רואים פה זה משחת שיניים, אתם רואים פה שהיא גם קטע של וייטינג, זאת אומרת, למשל יש לה תוספת של, של חומרים מסוימים של אמייל וכולי, ששומרים, אבל גם למשל מור ששומר על הפה. ששומר על דלקות חניכיים. הרופאת שיניים שלי מתלוננת עכשיו שאני לא הולכת לשיננית שנמצאת שם, אצלה במרפאה, אבל, וזאת הסיבה בעצם. אתם רואים פה עוד מלא דברים אחרים, אבל, אבל הקטע הוא, אתם, הנה, זה למשל, הוא היה קצת להיט בתקופת הקורונה, זה היה כמו מין אלכוג'ל. אל אל -אל -אל -אל. היום הוא כן מלווה אותי עדיין בתיק, כי לא תמיד בטיולים יש מים. לכל מיני דברים, אז כשאני צריכה ככה ללחוץ ידיים טיפונת או, או דברים כאלה, אז אני משתמשת בזה. ו, ויש הרבה דברים נוספים. אז ניסינו ככה, ניסינו ללכת על... מה אנחנו עם הזמן? ראיתי שדוקטור מיכאל ככה טיפה לוקח לנו את את הזמן, אז זרקתי כל מיני שקפים על ציפורן ודברים כאלה, כי אני הייתי רוצה שאתם פשוט תתחברו אלינו לקהילה ולמעטפת, כי אנחנו מנסים לתת לכם באמת הרבה קורסים. אתם רואים פה בעצם את, ה, את הפורטל של דוקטור מיכאל, זה פורטל, ופה אתם רואים במקרה את הנושא של קורס הרומותרפיה רגשית. מי שרוצה, אנחנו... מקליטים גם בשיטת AI את, ה, את, ה, את כל הצ'אט, אז אתם מוזמנים גם לכתוב לנו, ואז נוכל גם לחבר אתכם, אם תהיו מעוניינים, לקורס של המתקדם אירומותרפיה רגשית, שניתן בעצם בחינם לכל מי שאצלנו בקהילה. דוקטור מיכאל בכלל, אם הזכרתי AI, הוא מתקדם לנו עם כל מיני דברים ולומד עוד דברים ורוצה לעשות לנו uh, chat GPT ועוד, וכל מיני הרצאות נוספות, אז אני ממש מזמינה אתכם להתחבר אלינו. Uh, דיברנו על זה שאף אחד לא רוצה בעצם להיות חולה ודיברנו על מאיפה זה בא, זה דוקטור מיכאל המומחיות שלו. Uh, אולי עוד שנייה, כי, כי הסיבה שהתחלנו פה זה באמת... Uh, הנושא הזה של להביא תקווה ולקרב לבבות ולגדל מנהיגים ולחיות את החלומות. ואנחנו היינו מאוד רוצים שאתם תיכנסו לקהילה שלנו ושנגדל וש, ביחד, שעם איזשהו ליווי ואפשרות להעצמה ועוד. יש כאן, חוץ ממני ומדוקטור מיכאל שמדברים איתכם, אז יש כאן עוד אנשים נוספים ש, שאפשר, שאתם יכולים לדבר איתם, ואנשים שאולי הביאו אתכם פה ממטאו ומהקהילה שלנו. וכן, הפתרונות שאנחנו מדברים על בריאות הוליסטית וה, והמגוון של הכלים, אתם ראיתם את זה, יש גם אקופנטורה ויש דברים נוספים, אבל הרבה מהדברים אנחנו משתמשים בשמנים היתרים, ואנחנו כן היינו רוצים, בסוף שואלים אותי, אז מה השורה התחתונה, והולכים לחפש את האונגארד ב, באינטרנט, ורואים כל מיני חנויות שמוכרים לכם אותו במחיר מאוד גבוה, אז זאת לא הכוונה. אנחנו היינו רוצים שתקנו את זה במחיר זול משמעותית, שזה המחיר שלנו. וכן, יש איזשהו מבצע הצטרפות. לפני כן אני רוצה להגיד שמי שבעצם מצטרף למועדון, הוא בעצם מקבל 25% על כל המוצרים, וכל המוצרים זה הרבה הרבה יותר ממה שיש פה, זה רק דוגמית, כי זה כולל את כל המוצרי קוסמטיקה וה... למשל קולגן שאני משתמשת בו, שהוא גם כן במבצע עד, עד ה-31, עד היום בעצם, אבל הדברים היפים פה זה שבעצם החברה לוקחת ומחברת כל מיני לתוך התוספי תזונה, עושה הרבה דברים של ספיגה מוגברת, הרבה דברים בזכות השמנים מהיתרים, וכשנדבר על שמן אחר שהוא נועד לקטע של הבטן, אז למשל, הרבה פעמים המוצרי... תוספי תזונה לא מצליחים כל כך להתעכל אצל אנשים ועושים להם כל מיני תופעות נוספות, וברגע שמוסיפים שמנים מטרים כמו, אתם יודעים, קימל ודברים נוספים, ג'ינג'ר שמקלים על הבטן, ומוסיפים אותם ישירות לתוך התוסף, אתם מקבלים גם את הקטע של... הקיבה שלכם מתרגלת לדברים האלה יותר טוב, וגם אתם מקבלים את זה פנימה יותר נכון, והוויטמינים פה, למשל, את הוויטמינים מלבישים על מטריצת חלבון, והקולגן שמים ויטמין C ליפוזומלי, כדי ש... בקיצור, יש כאן עולם שלם ומלואו, אני לא רוצה להיכנס לכל, ה... לכל הדברים, אבל כן לחזור לקטע של למה אנחנו היינו רוצים לראות אתכם איתנו, כדי להצליח לדבר איתכם הלאה. אתם רואים שהשקפים זה שקפים שדוקטור מיכאל ואני, אנחנו בונים אותם מהרבה דברים שאנחנו מוצאים בעצמנו את החומרים, ו... ואנחנו רוצים להציע לכם להצטרף אלינו, ואם אתם מצטרפים היום, או יש את הקולגנות, ואם עד הרביעי הרביעי אז יש עוד מבצעים, אנחנו רוצים ש... מי שיצטרף אלינו יוכל לקבל גם שיחה אישית עם דוקטור מיכאל, אישי שזה פחות עני בפנים, כי הוא, אולי הוא יציע לכם פתרונות ודברים של מה שהייתם רוצים לשמוע באופן אישי. אפשר גם לשמור את זה לאחר כך, אם תרצו בהמשך. ואנחנו בחרנו לא בקטע של יאללה תירשמו, ובהיסטריה ולחץ, כי עכשיו, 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 אז אני אומרת שמצד אחד יש מבצע הצטרפות, כי ראיתי שאנשים עושים מזה תחרויות וכל מיני דברים ש... דוקטור מיכאל ואני לא כאן, לא, לא במקום הזה, אבל אנחנו כן היינו רוצים שתוכלו לקבל כל מיני, ושתדעו שאנחנו כן, יש לנו גם גישה לכל מיני מתנות שיכולות להגיע ולדברים שתאהבו מעבר לקטע של הליווי והקורס, ולכן מי שכבר בשל לקבל החלטה, כי אמרנו שחלקכם כבר נמצאים פה אחרי שהם שמעו מאיתנו קורס שלם, וחלקכם זה רק... קהל שרק התחיל לשמוע אותנו, אז אנחנו פשוט נשמח שאו שתתקשרו לאחד מאיתנו. אני די מרכזת את הנושא ככה, כי דוקטור מיכאל גם בתוך הטיפולים. גם לי, כמו שראיתם, יש את העולם שלי, אבל אני כן נמצאת כאן במקום של לתמוך ולעזור. אנחנו מאוד נשמח שתירשמו לוובינארים נוספים, כדי שנוכל, ובעיקר אנחנו גם מנסים, למי שחלק, שהיה כאן בקורס, בעצם עשינו גם... העלינו בעצם מין דף סקר כזה, שניסינו להבין לאן אתם רוצים ללכת עם זה, האם אתם רוצים ללכת עם זה לקטע של איזה תערובות יעזרו לכם לקטע של יוזמה, יש כאן שמן מדהים שהוא לקטע של פחות דחיינות, יש כאן שמנים של פוקוס ומיקוד, וכל מיני פטנטים שמחוברים עם הקופנטורה הרגשית שדוקטור מיכאל דיבר עליו, כאילו יש כאן עולם ומלואו. ודי סגרנו, אמרנו שאנחנו ככה ננסה לעשות את זה מאוד uh, של uh, שעה ורבע, אז, uh, אז אם יש למישהו ככה שאלות, אני מאוד, uh, אנחנו פתוחים לשאלות. Uh, מישהי שאלה אותי לפני והבטחתי לה שאני אענה בוובינר, כי זה כן התחבר, על הקטע של אלרגיה, אז לאלרגיה... Uh, יש או לקפסולה מוכנה כבר, אבל בתכלס מה שיש בקפסולה הזאת זה לבנדר, לימון ומנטה חריפה. אז או שתיקחו את זה בתור קפסולה, מה שראיתם פה בקטע הטבעי ששמים בפנים, או שמה שקולגה שלי גם עושה, היא גם שמה את זה בדיפיוזר תוך כדי, וחיבורים של הכול. אז זהו, גמרתי להתרגש ועכשיו אני איתכם. יופי, תודה רבה בת שבע. היה... מרתק. אוקיי, למי שיש שאלות תפנו אלינו, אנחנו נוכל לענות לכם, מכל ב... האפשרויות שיש לנו. כמו שבת שבע אמרה, יש לנו בעצם הרבה פתרונות להרבה דברים, אבל uh, הוובינר הראשון שעשינו היום זה פתיח לסדרת הוובינרים וגם פודקאסטים שלנו שאנחנו עושים ביחד, בנושא של ה... בריאות הוליסטית. כל מה שיש בתוך המונח הזה, אנחנו נדבר ונדריך אתכם ונלמד אתכם ונעביר לכם ידע הכי עדכני, הכי מדעי שקיים עכשיו בתקופה הזאת. זה מאוד חשוב. האמת שאני חושבת שדוקטור מיכאל ואני מאוד אוהבים את הקטע של המדע והידע, ואנחנו מנסים להביא את זה משני המקומות, גם כדי להגיד לכם למה זה עובד, אבל יש גם הרבה אנשים שאמרו לי, זה יותר מדי בשבילי, אני צריך את השורה התחתונה, מה עושים עם זה? אז כמו שאתם רואים, יש לכם את השורה התחתונה, ואנחנו ניתן לכם גם חוברת, מי שמצטרף יש לו גם את החוברת של השמנים של דוטרה, אבל יש לנו גם חוברת טיפה יותר מלאה, ואתם פשוט יכולים להצטרף ברמות שונות, אתם לא חייבים להתעמק כמונו לתוך כל הדברים, אבל מצד שני, אנחנו נשמח לתת לכם את כל הדברים, ואז כל אחד יכול לקחת את זה פשוט לאן שהוא רוצה, מהבחינה הזאת. יופי, אני רואה שאין לנו שאלות בינתיים. ותיצרו איתנו קשר כמו שבת שבע פה סימנה פה את השקף הזה עם הטלפונים. וגם yeah. תירשמו לוובינרים נוספים. אז המון הצלחה, המון בריאות לכולכם. ואנחנו מסכמים את הפגישה שלנו. תודה כן. רבה, עכשיו יש בנ... לך בנ... משהו באמת? להגיד עוד? כן, שכאילו תירשמו לוובינארים וההקלטות תעלנה לשם. ואני רואה שאתה הגעת עם, ה, עם הרקע של הפודקאסטים, אז כן. אתם מוזמנים גם לחפש אותנו בפודקאסטים, זה יהיה טיפה יותר קצרצר כזה, אבל אנחנו גם נענה לשם. אני לא יודעת, אני רואה שקופצות לי כאן... השאלה אם זה תודה או שזה שאלות עוד? תודה רבה. אוקיי, תודה רבה לכם שהגעתם לכאן. שמחנו. ונתראה בהמשך. כן, בהחלט. יופי. אז כל טוב לכולכם והמון בריאות.